יש 5 שפות של אהבה. לא 5 דרכים לאהוב, 5 דרכים להרגיש אהוב. יש מי שצריך מילים, יש מי שצריך מעשים, יש מי שמרגיש אהבה דרך זמן, דרך מגע, דרך נתינה, והבלבול הגדול מתחיל כאן. אנחנו נותנים אהבה בשפה שאנחנו מדברים, ולא תמיד בשפה שהצד השני מבין, ואז קורה משהו כואב. אחד מרגיש שהוא נותן הכל, והשני מרגיש שחסר לו משהו בסיסי. לא כי אין אהבה, אלא כי אין תרגום. כדי שנכיר באמת את הכוחות הפועלים בנפש של מי שמולנו, כדי להבין מה מרגיע אותו, מה מחזק אותו, מה גורם לו להרגיש בטוח ואהוב, אנחנו צריכים לעצור וללמוד את שפת האהבה שלו. אהבה אמיתית היא לא רק רגש, היא מיומנות, היא היכולת לצאת רגע מעצמי ולשאול, איך אתה מרגיש אהוב? מה את צריכה ממני עכשיו? וכשמדברים את שפת האהבה של האחר, משהו נפתח. המאבק נרגע, הקשר נרגע, כי האהבה לא נמדדת בכמה נתתי, אלא בכמה הצד השני הרגיש שקיבל. וזה אולי הסודות הכי גדולים של זוגיות, לא לאהוב יותר, אלא לאהוב נכון.